ערב טוב. ברצוני להציג עבודה בעצם שנעשתה במרכז הרפואי סורסקי בתל אביב. הנושא, כפי שנאמר, היה בעצם השוואה בין ביצוע ניתוח מקפים בשתי אורכי שד פנימיים ביטא, לעומת שימוש באורך שד בודד, סיטה, באוכלוסייה של 4,247 חולים, שנותחו במרכז בין 96 ל-2010. מבחינת הרקע באוכלוסייה בעצם הכללית של המטופלים, היתרון של ביטה על פני סיטה הוא בעיקרו שיפור ההישרדות לטווח ארוך, כאשר החיסרון המרכזי הוא בעצם שימוש בביטה הוא סיכון של זיהום סטרנלי. מטרת העבודה הייתה השוואת תוצאות קצרות וארוכות טווח של חולים שעברו ביטה לעומת חולים שעברו סיטה במרכז. מבחינת אוכלוסיית החולים שנכללו במחקר, אז בין השנים 1996 ל-2010 בוצעו 4,247 ניתוחי מעקפים של isolated cabbage למטופלים מחלה כלילית רב-כלית. מתוכם ב-2,776 בוצע רווסקולריזציה בתוך שימוש בביטה, וב-1,471 בוצע רווסקולריזציה תוך שימוש בסיטה. מבחינת שיטת הניתוח, חולים שעברו רווסקולריזציה בשיטת הביטה כמחצית טופלו בשיטת הקומפוזיטי גרפטין כפי שמוצג משמאל, וכמחצית בשיטת האינסיטו גרפטין בה חובר הממרי השמאלי לאורק הסירקונפלקס והממרי הימני חובר לאורק הקורונרי הקדמי היורד, כמו שמתואר בשרטוט מימין. לעומת זאת, בשיטת הסיטה היא כללה שימוש בשתלים ורידיים כמתואר משמאל, או באורק רדיאלי כקומפוזיט מעליתה כמתואר מימין. מבחינת מאפייני החולים שנכללו במחקר, מצאנו שבקבוצת הסיטה בעצם הייתה שכיחות גבוהה יותר של חולים עם רוב גורמי הסיכון ומחלות הרקע, שבהם גיל, מין, סכרת, COPD, אי ספיקה כלייתית, כמו כן ejection fraction נמוך מתחת ל-30, ניתוחים חוזרים או דחופים, חולים שנותחו תוך שימוש באינטראורטיק בלון פאמפ, PVD, חולים PVD, CVD, וגם היורוסקור הממוצע בקבוצה הזו היה גבוה יותר משמעותית מקבוצת הביטה. כמו כן, המספר היחסי של חולים מספיקת לב או אוטם היה גבוה יותר בקבוצת הסיטה. בהסתכלות על מאפייני המחלה הכלילית, בקבוצת הביטה נמצאו יותר חולים עם מחלת left main ומעורבות תלת-כלית. בקבוצת הסיטה היו יותר ניתוחים ללא מכונת לב ריאה, כמו שניתן לראות פה בשורה הראשונה. לצורך הסטטיסטיקה והשוואה בין הקבוצות האלה, בעצם ביצענו propensity score, שנקבע על ידי saturated logistic regression model. כמו כן ביצענו אנליזת קפלן-מאייר להשוות שרידות לטווח ארוך, והיה שימוש באנליזה רבת משתנים stratified cox לצורך השוואת הישרדות מתוקננת. מבחינת התוצאות, אז בתוצאות לטווח קצר מצאנו שהתמותה המוקדמת הייתה נמוכה באופן משמעותי בקבוצת הביטה, וכמו כן ניתן להתרשם משכיחות גבוהה יחסית של זיהומי פצע, פרי-אופרטיב MI ו-revision for bleeding בקבוצת הסיטה לעומת קבוצת הביטה. מבחינת פרי-אופרטיב סטרוק לא היה הבדל משמעותי בשכיחות בין קבוצת הביטה לקבוצת הסיטה במחקר. למרות שהתמותה המוקדמת בעצם הייתה נמוכה יותר בקבוצת הביטה, כפי שהראיתי בשקף הקודם, כשניתחנו את הגורמים המשפיעים על התמותה המוקדמת באנליזת רבת משתנים, בעצם לא מצאנו ששימוש בביטה היווה גורם
גורם סיכון שמשפיע על תמותה קצרת טווח. כמו כן, הוא לא היה כרוך ביותר זיהומים סטרנליים, ולא השפיע גם מבחינת שיעור הפוסט-אופרטיב סטרוקס. בניתוח הנתונים לטווח ארוך, מעקב לטווח ארוך, הפולו-אפ הממוצע היה כ-12.8 שנים. בעקומת קפלן-מאייר ניתן לראות שהשרידות ל-10 שנים בקבוצת הסיטה שמצוינת פה, סליחה, בקבוצת הביטה שמצוינת כאן באדום, הייתה טובה באופן משמעותי מהישרדות בקבוצת הסיטה. למרות זאת, כשביצענו בעצם אנליזה רבת משתנים לפי קוקס, לא מצאנו יתרון הישרדותי לביטה במחקר. כמו שאמרתי, ביצענו פרופנסיטי מאצ'ינג על החולים, ובהשוואה בין קבוצות החולים לאחר המאצ'ינג, יצרנו בעצם, נוצרנו שתי קבוצות מאוזנות לחלוטין מבחינת גורמי הסיכון, הטרום ניתוחים, שזה שכיחות פרמטרים כמו גיל, מין, סכרת, אוטם וכל יתר גורמי הסיכון הטרום ניתוחיים היו זהים בין שתי הקבוצות. למרות הדמיון הזה בין שתי הקבוצות לאחר המאצ'ין, עדיין היורוסקור של חולי הסיטה נשאר משמעותית יותר גבוה. כשביצענו את אנליזת קפלן-מאייר על הקבוצות לאחר המאצ'ין, בעצם נמצא שההישרדות, שוב, שההישרדות של ארוכת טווח של חולי הביטה הייתה טובה יותר מקבוצת הסיטה, כפי שראינו בעצם בקפלן-מאייר הראשוני שבוצע לפני, ולא בקוקס מודל. באנליזת מרובת משתנים שבוצע לאחר הפרופנסיטי מאצ'ין, מצאנו שהשתייכות לקבוצת הביטה בעצם שיפרה את הסיכוי להישרדות ארוכת הטווח. אנליזה נוספת שביצענו, שלא ציינתי קודם, זה בעצם אנליזת קלסיפיקיישן, שהיא שיטה יחסית לא קיימת הרבה שנים, משהו כמו 8 שנים, ובעצם בוצע כאן מעקב הישרדות ל-5 שנים, וביקשנו למפות בעצם את גורמי הסיכון, חוזה התמותה באוכלוסיית החולים שלנו. קצת קשה לראות, אנחנו נעשה קצת drill down. אז מבחינת מה שמצאנו, בעצם מצאנו שבקבוצת הביטה היה יתרון משמעותי לעומת הסיטה בחולים שהם צעירים מגיל 61 ושאינם סובלים מספיקה כלייתית. מי שניתן לראות בנתונים, 2.8% לעומת 8.5%. בחולים מעל גיל 70, ההישרדות ל-5 שנים הייתה נמוכה מחולים צעירים, ובטווח הגילאים של 61 עד 70 נמצאה הישרדות נמוכה יותר בחולים ממחלת כלי דם פריפרית, ובתוך הקבוצה הזאת בעצם הייתה תמותה של 35% כשזה היה בשילוב עם MI קודם. מבחינת מסקנות המחקר, אז מצאנו במחקר הזה שיש יתרון משמעותי לביטה על פני סיטה בטווח הארוך. בחולים מעל גיל 70 ראינו שיתרון בביטה גם מבחינת הוצאות קרובות וארוכות הטווח לאחר הניתוח. מצאנו שיש סיכון מוגבר לזיהומים סטרנליים בחולים שעברו רווסקולריזציה בעברם, חולים עם מספיקת לב וחולי PVD או COPD. סליחה, אני חושב ש... כן, repeated operation, לא רווסקולריזציה, הכוונה לניתוח חוזר. מבחינת אוכלוסיית חולי הסכרת ובפרט נשים עם יתר משקל, יתרון השימוש בביטה היה שנוי במחלוקת. למרות זאת, תוצאות המחקר לא תמכו בשימוש רוטיני בביטה בכל אוכלוסיית החולים. במודל Cox Adjustment Survival מצאנו שתמותה מוקדמת ברובה נגרמה דווקא מסיבות שאינן קרדיאליות ומתחלואה טרום ניתוחית ופחות הושפעה מסוג ניתוח המעקפים, זה היה ביטה או סיטה לצורך העניין. ראינו יתרון הישרדותי משמעותי, כמו שהראיתי מקודם בקלסיפיקיישן, שיתרון משמעותי בשימוש סלקטיבי בביטה בחולים שהם צעירים ואינם סובלים ממחלת כליות כרונית.
מבחינת המגבלות של המחקר, אז כמובן זה מחקר רטרוספקטיבי, ולכן יש כמובן, יכולה להיות כאן הטיית בחירה, שאותה ניסינו לנטרל על ידי הכלים הסטטיסטיים שהזכרתי קודם. יש לנו היעדר מידע אניוגרפי משלים שתומך בעצם בהבחנה הקלינית עבור כלל החולים, עבור חלקם היה, אבל עבור רובם אין. הפולו-אפ למייג'ור אדברס קרדיו-וסקולר איבנטס לא היה זמין במלואו, ולכן הוא גם לא נכלל בעבודה הזאת. זה הכל, תודה רבה.